ססון פנה אליי ואמר, אלעד, בבקשה תעשה סרטון בנוגע לקוד לבוש. אז אני רוצה לעשות לכם סדר, לא רק לססון. תראו, קוד לבוש אומר לא שאתם צריכים להתלבש כמוני לכל מקום כי זאת תלבושת הנכונה, אתם צריכים להתלבש נכון בהתאם לתפקיד ולמקום שבו אתם נמצאים. הטיפ שלי הוא ממש ממש פשוט. תהיו רמה אחת מעל הנורמה בתחום שלכם. מן הסתם, אם הייתי שרברה והייתי מתלבש כך, היו מסתכלים עליי בצורה מאוד מאוד מגוחכת, כי הרי זה לא מתאים ללבוש של שרברב. אבל אם הייתי מתלבש עם חולצה ממותגת יפה, אולי אפילו לבנה, בהחלט היו מסתכלים עליי כשרברב סופר מקצועי, להבדיל מהבחור שמתכופף ורואים לו את החריץ של אתם יודעים מה. ולכן תחשבו מה הנורמה בתחום שלכם. אם כל הקוסמטיקאיות רק מתלבשות ומתאפרות יפה, שימו חלוק, כבר תיראו הרבה יותר טוב מכל התחום שלכם. אם בדרך כלל מובילים, וזה אחד הטיפים שנתתי למובילים, מתלבשים עם מה שנקרא בגדים, נקרא להם בגדים תחליפיים כאלה שקל ללכלך, תתלבשו בבגדים יפים ממותגים. אחד מהלקוחות שלי היה כזה שאמרתי לו, כי כמות הסטים שאתה מוביל היום, ככה כמות הסטים של הבגדים שצריכים להיות לך. אני רוצה שתהיה מסוגל להחליף בכל הובלה סט, וגם לבשם את עצמך קצת, כי הכי מגיל זה לקבל מוביל אחרי שהוא 6 שעות הוביל דירה, מריח ואוסף את כל האבק מהדירה הקודמת. אם תקפידו לראות קצת יותר מהנורמה בתחום שלכם, גם כסחירים במשרד, ישימו אליכם תשומת לב הרבה יותר טובה. דבר נוסף, כמובן תנסו לבלוט מעל כל השאר. אני בטוח שחלקכם שמו לב מדי פעם לעניבות שאני עונב ומשתמש בהם ככלי לבידול כבר 23 שנים. אז מזמין אתכם לשנות את קוד הלבוש שלכם, ותודה לססון על השאלה. מזמין אתכם גם לשאול אותי איזה שאלה שאתם רוצים, אני תמיד יענה בשמחה. ביי ביי.